ליגת הבורסה לניירות ערך. ערב טוב לכם מבלומפילד. בדיוק לפני סיבוב החל הבלגן הגדול של בני יהודה. הפסד חוץ להפועל חיפה, תקרית סביב המאמן ניר ברקוביץ', ומאז, בעצם עד אתמול, בני יהודה ללא מאמן ובצניחה חופשית של כמעט 10 משחקים, רק ניצחון אחד ורצף של 9 משחקים ללא ניצחון. לפחות בגזרה אחת, זאת של האדם העומד על הקווים, איכשהו, באורח נס, כל הקלפים הסתדרו לבני יהודה, והיום היא מציגה לירבה, אמנם דרך היציע שלמה, את יוסי אבוקסיס, זה באמת סיפור, נסגר הסיפור בצורה מרשימה מבחינתה. הרכש הכי משמעותי עבור הקבוצה הזאת. המלול נשלח קדימה, מצליח איכשהו להציל את הכדור, סרדל עושה סיבוב נהדר! סגירה טובה שם על אגדה, בני יהודה הייתה יכולה למצוא את עצמה בפיגור כפול, אבל כרגע הבלמים שלה עושים את העבודה. הנה מאמן והפועל חיפה. שומר יפה על הכדור, מאמן יכול לצרף את גורפינקל. זה מה שהוא עושה, גורפינקל נכנס נהדר לרחבה. רוחב לא מספיק טוב, אבל אגדה הצליח להשתלט על הכדור ולייצר איכשהו קרן. מלך התקפי יפה מאוד, מסירה שמאמן ראיתי שנכנס לאמצע, פריצה יוצאת מכלל של גורפינקל. גם הסיום של אגדה. תראה את הקרן הרביעית כבר של הפועל חיפה עד עכשיו, ללא תפוקה, אולי בכדור הזה של מאמן, שמטייל ואיכשהו מהרגל של סירושטיין מוצא את קדוש מוכן. בוא נראה את מאמן, שולח עכשיו יפה את אגדה, טורצ'מן בצד השני, אגדה הולך לבד, הכדור פוגע בדרך, וויליאם אגדה מעלה את הפועל חיפה ליתרון. מה תגידו על זה? 36 דקות, וויליאם אגדה עם השלישי שלו העונה. זה שער עצמי, אתה יודע? די, תפרגן. זה שער עצמי, זה כדור רפלקס שעלה למעלה, הוא בעד, פנה בשחקן, שינה את הכיוון שלו ונכנס פנימה. אבל זה לא... גול קלאסי של חלוץ. קלאסי של חלוץ, בסדר, אוקיי. אבל תן קרדיט למבשל, לגבי המבשל אין ספק, אבל גם לגבי המסיים, כך צריך לדעת לסיים. ראית מה שעושה עם הרגל חיצון, הכדור עובר לו מעל הרגל, ונכנס לשער, עושה קשר גבוהה, נכנס לשער, פוגע ברגל של הבלם המרכזי. פאדי נג'אר. פאדי נג'אר. טיים סרדל נותן את הכדור קדימה לטורג'מן. אגדה בצד השני, טורג'מן יכול ללכת לבד, טורג'מן מנסה לבד, נבלם אצל מירון, ועכשיו מונף הדגל, אכן שלמה היה נבדל. זה קצת יותר מדי בכדור, אבל הנה עכשיו מעביר אותו ימינה, לאבישי כהן, שיתוף פעולה יפה של המגינים. קמפוס, קמפוס, יש לו דריבל טוב, מה יעשה? למסור את הכדור לשי מזור שמניף את הרגל! לא רחוק מחיבור השער. שלמה, אנחנו משדרים את בני יהודה שבועות ארוכים. לא ראינו כזאת התקפה. לא, לא. כמה מסירות. הכדור עובר מצד שמאל לצד ימין, ופה... לא רחוק מהחיבורים. יופי של ביתה. סיון, הכרה הראשון במחצית השנייה. התקפה יפהפייה. בסך הכל... התנודות היו חדות מדי, ההצלחה גדולה. ההצלחה גדולה עם הקבוצה. נכון, אבל התנודות היו חדות מדי. בוא נראה רגע את הכדור הזה שעולה, כי זה כמעט ה-2-0 של הפועל חיפה, וטורג'מן מותח בניסיונו להגיע אל הכדור. זריאן וזנאטי, כשהם טובים הם טובים, זה מעניין, אבל כן, אני מסכים, אין ספק. בוא נראה רגע את אגדה, משאיר את זה עכשיו לגל הראל, אוהב לכבוש נגד בני יהודה, וכמעט עושה זאת פעם נוספת. איום ראשון של גל הראל על מסגר, על השער של בני יהודה. אגדה משאיר לו את זה טוב. גל הראל. אתה יודע, הוא יודע אם שור אם הוא רוצה. פעם שעה שאני רואה אותו שמפרגן למישהו אחר. לא, יודע. והופכות ביצועים בינואר. בוא נראה רגע את קמפוס עכשיו לבוזגלו. בתוך הרחבה, אלמוג בוזגלו מניף את רגל ימין. הוא בקוע, נו. משקוף. מצב הטוב ביותר של בני יהודה, אלמוג בוזגלו. קרוב, קרוב לעשות כאן את השוויון. עכשיו המתפרצת, אבל עוד קודם לכן. השופט נותן יתרון, הייתה שם עבירה על גל הראל. חמישה שחקנים בלבן בתוך הרחבה של ניר און. הוא עולה. שחקן שמורחק, זה יורד עכשיו לסרדל עם רגל שמאל! אלה הרגעים שבזכותם אנשים אוהבים כל כך כדורגל. משום מקום, בניגוד למה שקרה כאן על הדשא, מקילומטר. לירן סרדל שיחמיץ את הדרבי בגלל הצהוב החמישי,
מפצה את עצמו ומנחם את עצמו בשער מרהיב. ביתה נהדרת, שטוחה, חזקה, שוער אפילו לא זז, לא הגיב לכדור הזה. מזה יהיה להם כבר, בזמן שנותר יהיה להם קשה לחזור לבני יהודה מה-2-0 הזה. אף על פי שהכל יכול להיות בכדורגל, אבל זה יהיה קשה מאוד. לא תראה את הביתה, התלבשה לו ביתה עם רגל שמאל. איזה ביתה. כדור אדיר. איזה ביתה. אופן ביטון הבקיע אתמול גול יפה לשער הזה, לא רחוק מהמרחק, די דומה עבור הפועל תל אביב. עכשיו הפועל חיפה אל אותו שער, אל אותה פינה, לירן סרדל, עם שערו השלישי העונה, עונה אדירה לסרדל. בני יהודה ויוסי אבוקסיס שוקעים אל מתחת לקו האדום, אבל לפרקים הראו לנו ניצוצות שמראים שיש אולי פתח של תקווה עבור בני יהודה. סרדל ואגדה הבקיעו והכריעו את המשחק.